טוב, נראה לי היום נעשה שיר שלם מהפה שלי, לא? מה הדיבור? אז ברוכים הבאים לסרטון, בו אנחנו עושים שיר שלם מהפה הכי מלוכלך בפתח תקווה והסביבה. היי ביצ'ז, מה קורה? הכל בסדר? כן, יופי, יופי. אני בענן. בתור אותך אנחנו צריכים איזה פאקינג קצב. טוב, עכשיו נראה לי נוסיף איזה היית. אז עכשיו, אחרי שיש לנו טופים, אנחנו צריכים איזה הרמוניה כזה ככה. קצת הרמוניות, קצת הרמוניות, שחק אותה מוזיקלי, שחק אותה חכם, כאילו אני מבין ואני יודע מה אני עושה. עכשיו צריך איזה בס, משהו שמן כזה, משהו איזה. טוב, נראה לי נוסיף נשימות שיהיה גוון קצת פרוורטי ומטריד בשיר, כי זה תמיד... טוב, עכשיו נשאר לנו קצת ליריקה, קצת מילים, קצת נתן אלתרמן, קצת מילים בגבוה ככה, עליה גולדברג וכל המשוררות. בוא'נה, יש לי לייטנסי כוס. נוריד את הבאפר סייל! מה, אני על 64 באפר, איך יש לי לייטנסי? נוריד ל-32 בלי בושה, כי המחשב חזק. וואלה, יש לי שיר, וואלה, יש לי שיר, וואלה, יש לי, וואלה, יש לי שיר, וואלה, יש לי שיר, וואלה, אין אוויר. קוסום מוארס. טוב, עכשיו זה...